וכל החברים, כאן יונתן, והיום אנחנו בסרטון חדש של פורטנייט. היום בסרטון אני הולכת לשחק פורטנייט, כן. ואני עושה אתגר שאסור לי לבנות, אוקיי? זה אומר אני אסביר לכם קצת. זה אומר אסור, אם אני בונה קיר זה כאילו הפסדתי במשחק, והמטרה היא לנצח בלי לבנות בכלל. בואו נחכה קצת שנייה שהמשחק יתחיל, נראה מה יש בשופ. וואו, מה? פסיכובן? מן? למה פורטנייט מחזירים דברים שהם מאוד ישנים רק בשביל כסף? מה אני רואה? באמת, זה לא טוב של פורטנייט, הם פשוט מחזירים דברים רק בשביל כסף. הם כאילו קרובים יותר מדי כסף, לדעתי. אם אתם חושבים גם ככה, תגיבו בתגובות. אני חושב שפורטנייט היו צריכים בהתחלה להביא לכל אחד סקין, כי למה הכל פה עולה בכסף? סקינים וכל הדברים האלה, זה הכל עולה בכסף, למה? זה המשחק הראשון שלי העונה, כי לא שיחקתי המון זמן, עד שעלה לי רעיון לעשות משחק שאסור לי לבנות. אני אחכה שיתחיל רגע. כתוב פה מי שעומד אחרון מנצח. בוא נחכה. קונקט, הנה. לא, מה? למה זה התחיל לי באמצע? כנראה בגלל שזה המשחק הראשון שלי. איפה נלחת? נגיד נלחת בשיפטי שפט. כן, ככה אומרים. בוא נלחת קצת רחוק. נגיד בוא נלחת. לא, בוא נלחת קרוב. אוקיי, ראיתם את זה? מת. אני ראיתי פה עוד מישהו שנוחת שמה. וואי, זה נשק גרוע. בוא נעשה עם האקדח. מה אני רואה? מה אני רואה? איך הוא? מה? טוב, אני אעשה עוד משחק רגע. איך הוא זה טוב? מה זה? אי אפשר גם לראות עם הרובה הזה, קיבלתי רובה גרוע. אי אפשר לכוון שם. משחק ראשון, כי ראשון, לא בניתי אפילו אחד. אם הייתי בונה הייתי מנצח אותו. אבל לא היה. אם הייתי בונה באמת הייתי יכול לנצח אותו, אני חושב. הייתי עושה איזה בוקס או משהו, מגיע אליו חוסם אותו, עושה לו לא יודע מה, הייתי אכסח אותו והורג אותו. אם הגעתם עד לפה, בבקשה שימו לייק וסאב, זה מאוד עוזר לי.
תשמעו את הסאונד. כן, ידעתי שזה התחיל מקודם מאוחר בגלל שזה היה המשחק הראשון של העונה. וואי, מה זה האיכות הזאת? למה אני כל שנייה אצל? איפה רצים? עם שיפט או עם קונטרול? טוב, בוא נמחת. איפה זה? אני לא יודע. שכחתי לומר תודה לנהג. אז הייתי מקבל XP. כל מי שלא יודע, אם אתה אומר תודה לנהג, אתה מקבל XP חינם. אני אלך לאיפה? נראה לי אני אלך למקום שיש בו טבע. יופי, נשק. טקטיקל. זה נשק אני אוהב. וואו, מה, עשיתי לו וואן שוט. זה טוב הטקטיקל הזה. וואו, זה השני. הנה פה. מת. סבבה, אני נגד אנשים כאלה טובים. כרגע. אני רואה שם יריות, בוא נלך אליהם. נראה לי זה בטילט טאוור. חברים, ב-15 דקות הסרטון יעצור, כי זה יוטיוב פשוט לא נותנים לי לעשות סרטון יותר מ-15 דקות. אז הסרטון יעצור. כלומר שאם אני גם אם לא יסתיים המשחק, זה אומר שעדיין הסרטון צריך לעצור. איפה כל האנשים האלה? אוי, מאיפה זה? בוא ניקח את זה רגע. לא, אני לא יכולה לעבור דרך החנות. טוב, אני... אוקיי. אני מעדיף טקטיקל על פאמפ. מי שלא... מת? איזה רססן אני? אוי, שמעתי. אוי. נו. נו. אני רואה. למה? אוקיי. בואו ניכנס, נראה איפה התיבה הזאת. בואו נראה, נעלה. זה דווקא נשק די סבבה. פשוט הוא לא כזה משמש אותי. אלא אם כן אני כאילו סנייפריסט מטורף מדרגה ראשונה. אוקיי, בוא נלך להרוג קצת אנשים. איפה יש אנשים?
אנשים. משינגן. אני צריך 200 עץ. סבבה חברים. 200 עץ בדרך. אוי, אנשים. איפה זה? אומיי. מה? אומיי, הוא הפיל אותי. חברים, אני לא חושב שזה אפשרי לנצח בלי לבנות. אז נתראה בסרטון הבא, ויאללה ביי.